42 מיליון דקות. נשמע המון, נכון? זה בעצם הזמן הממוצע שאנחנו חיים. 42 מיליון דקות זה 80 שנה. אז איך באמת אנחנו מעבירים את הדקות האלה שקיבלנו? בלגלול בסרטונים באינסטגרם שתכלס, לא בטוח שאנחנו בכלל זוכרים מה ראינו שם. ווואי כמה דקות השקעתם במשפט שהיא זרקה לכם לפני שבוע בעבודה. וזה עוד לפני שדיברנו על המשלוח לסופר, הטלפון לביטוח, מתנה למישהי שאני בקושי מכירה, ועוד מיליון מטלות אתם יודעים מה, חיים עצמם. ומה איתכם? עם יד על הלב, כמה דקות השבוע השקעתם בשביל עצמכם? עשיתם משהו טוב עבורכם? אם לא שמתם לב, החיים כבר התחילו. אתם באמת רוצים להעביר אותם רק במטלות ומשימות יומיומיות? אז תשמעו מה אני מציעה. 60 דקות איתי, בהרצאה שלי, שתזכיר לכם שהחיים כבר התחילו, ותיתן לכם כלים איך לחיות את החיים שלכם על מלא. שווה, לא?